חבר, אנחנו כאן בעוד סרטון חדש. אני לא מאמין שזה קורה. אבל מי? אני לא יודע אם כולכם, מישהו אחד אפילו מכיר את המשחק הזה. מי שרוצה שעכשיו יכתוב את השם בשביל לשחק בו, AVANT. כאילו, אני לא יודע לקרוא את זה. פשוט אתם תכתבו אם בא לכם, תעצרו את הסרטון. אבל יאללה, בואו נתחיל. רגע, אופה. אז כן, זה פרק 2. אבל פרק 1 לא הקליט לי. אני ממש מצטער. אבל פשוט תחשבו שאתם יודעים מה קרה בפרק 2, הכל תחשבו, אוקיי? סליחה, ממש לא רציתי לקבל קופרייט. אני לא יודע אם זה ככה עובד, אני לא יודע, אני קטין אפילו יותר נכון, אבל אני לא יודע. זה ככה עובד הקופרייט הזה. אבל אני לא משנה אותי, אני לא רוצה לקבל קופרייט. 2,000,000.12 שקל, וואו. אז מה, בוא נפתח פה את הביצה. אוקיי, מה זה? נכון, שכחתי, זה קצב וזה ביצה, כאילו. זה הפטים שלנו. אז זה פט יצא לנו, בוא נראה. יצא הכי גרוע פה, למי שלא יודע. יצא לנו את 40%. כן. הם תסתכלו איזה 40% אני מדבר. זה, כן. חכו, לא יצא לי טוב. זהו. אתם הבנתם, נכון? נראה לי שכולם הבינו. ומה זה פרייבט? פרנדס. זה רק שאתה... עזבו, כאילו, אתם לא תבינו, אתם יכולים לעזוב את זה. וואו, הייתי בסיס של אחותי נראה לי. כן, כי זה נשמר אוטומטי. לא משנה, עזבו. עכשיו אנחנו גם נשדרג את הבסיס. ונבים. כדי שקטי תתערב בסוף. סליחה להפרעה, אם כן, זה כאילו... לא, תיזהרי לגעת בו, תשתגע. התחלה של פרק 2. תראה את זה. אופה, אז כן. לא לגעת. אז כן, וואו, התחלה מטורפת. כן, אפשר לקרוא לזה פרק 1. אז בואו נראה מה יש בשוק. כלום, בואו נדבר את הגלגל, ספין, ויצא לנו 20,000, שזה גרוע, כן. נשדרג את הדריל שלנו, שאיתו אנחנו חוצבים. ואופה, יצא לי 1.21. יאללה, שים את זה. יאללה, 1.21. לאיפה אני ארד? אוקיי, הגעתי למקום האטומי הסודי הזה. 3 מיליון. אוקיי, זה כבר מטורף. יאללה, עוד דריל. שים את זה אוטו. אז כן, אני אעשה אוטו. אני אתן לזה לעשות הרבה פעמים. ונחזור אליכם. אוקיי, מסתבר שהדריל שקניתי הוא אפילו יותר גרוע. מה קורה פה? בוא נעשה ריספאון. אפשר. חשבתי זה יכול להיות באג. אם אתה עושה ריספאון תוך כדי.
ויאללה. מלא מלא כסף זה מביא, וואו. וואו, יאללה. תרד ל3,000. וואו, בא לי שזה יגיע ל4,400. לא, להוריד את האוטו. יש, הספקתי. עוד 3 מיליון, נכון? 4 מיליון, סבבה. בוא נשדרג עוד קומות, יאללה. כמה קומות חייב לעולם הבא? איפה? הנה. חייב 200, אני 130. עוד 3 שדרוגים. 1, 2, 3. חסר לי 70 רק. לא, זה לי 1 נקודה. מה? מה יצא לי? אני אפילו לא ראיתי. נראה לי זה גרוע. בואו נראה כמה אני אעשה עם הכי גרוע. אומייגאד. זה לא נורמלי. על הכי גרוע פחות מ2 מיליון. אוקיי, יצא לי 1.25. נראה לי זה הכי טוב. בואו נראה. כן, זה אחד המטורפים. אומייגאד, באיזה מהירות הגענו ל-2,000. אוקיי, אז אנחנו הגענו ל-2,402. בוא נוריד את האוטו, אני לא רוצה שוב. בוא לשדרג אותך, גבר גדול. אופה. עוד כמה שדרוגים היה לנו. אוקיי, תן משהו טוב, תן לג'נדרי 1%. יאללה, יצא. אומייגאד, אני לא מאמין. למה יוצא לי רק את הגרועים? קץ. רגע, זה שם לי את הכי טובים אוטומט. טוב, אז כן, כמה דקות הסרטון? 7 דקות. אז נראה לי שכן חברים, זה היה כל הסרטון להיום. אז יאללה, ביי.